קודם כל, מה זה חזקה? חזקה זה איזשהו מספר A בחזקת איזשהו מספר שלם N. כל זה ביחד נותן לי חזקה. כאשר A הוא הבסיס ו-N הוא המעריך. חוקי החזקות הולכות ככה. חוק ראשון, A בחזקת N כפול A בחזקת N נותן לי A בחזקת N ועוד M. 2. A בחזקת N כאשר הוא לא בחזקת M נותן לי A בחזקת N כפול M. 3. A בחזקת N חלקי A בחזקת M נותן לי A בחזקת N פחות M. 4. A בחזקת 0 נותן לי 1. חוק חמישי, A בחזקת מינוס N זה 1 חלקי A בחזקת N. חוק שישי, A בחזקת 1 חלקי N זה שורש N של A. ואלה חוקי חזקות.